תרומה בבית כנסת בית שמואל, זה ניסים ססון, והוא הולך לקרוא לכם את מגילת אסתר במנהג הטריפוליטאי, אחד הקולות הטובות שיש לנו בקהילה. וינועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשי ידינו כוננה עלינו, מעשי ידינו כוננהו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קדישר במשלוי ציוונו על מקרא מגילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. ויהי בימי אחשוורוש המולך מהודו עד כוש שבע ועשרים ומאה מדינה, בימים ההם כשבט המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה, בשנה שלוש למולכו עשה משתה לכל שרה ועבד אוכל, פרס ומדי הפרטימים ושרי המדינות לפניו. בהראותו את עושר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו, ימים רבים שמונים ומאת יום, ובמלאת הימים האלה עשה המלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה, למי גדול ועד קטן, משתי שבעת ימים בחצר גינת ביתן המלך, חוק כרפס ותכלת, החוט וחבלי בוץ והגמן, על גילי לחס ועמוד שש מיטות זהב וחסף, על רצפת בת ושש ודר וסוחרת, והשקות בכלי זהב וכלים מכלים שונים, ויין מלכות רב כיד המלך, וישית יחד דת אין אונס, כי כן ישרד המלך על כל רב ביתו לעשות כרצון איש ואיש. גם ושתי המלכה עשתה משתי נשים בית המלכות אשר למלך אחשוורוש ביום השביעי, כי טוב לב המלך ביין אמר למאומן, בזית החרבונה בקתה ואבקתה זיתה וחרקס שבעת הסריסים המשרתים את פני המלך אחשוורוש, להביא את ושתי המלכה לפני המלך בחטא המלכות, להראות העמים והשרים את יופיה כי טובת מראהי. ותמהן המלכה ושתי לבוא בדבר המלך אשר ביד הסריסים, ויקצוב המלך מאוד וחמתו בערבו. ויום המלך לחכמים יודעי העיתים, כי כן דבר המלך לפני כל יודעי דת ודין, והקרוב אליו כרשנה שתר אדמת התרשיש, מרס מרסינה ממוכן שבעת שרי פרס ומדי, רואה פני המלך היושבים ראשונה במלכות. כדעת מה לעשות במלכה ושתי על אשר לא עשתה את מאמר המלך אחשוורוש ביד הסריסים. ויום ממוכן לפני המלך והשרים, לא על המלך לבדו עוויתה ושתי המלכה, כי על כל השרים על כל העמים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש. כי יצא דבר המלכה על כל הנשים להבזות בעליהן בעיניהן באומרם
המלך אחשוורוש אמר להביא את ושתי המכה לפניו ולא באה, והיום הזה תאמרנה שרות פרס ומדי אשר שמעו דבר המלכה לכל שרי המלך וכדי בזיון וקצף. אם על המלך טוב יצא דבר מלכות מלפניו ויקטף בדתי פרס ומדי ולא יעבור אשר לא תבוא ואשתי לפני מלך אחשוורוש ומלכותה ייתן המלך לרעותה הטובה ממנה ונשמע פתגם המלך אשר יעשה לכל מלכותו כי רבה היא וכל אנשים ייתנו יקר לבעליהן למי גדול ועד קטן ויטב הדבר עין המלך והשרים ויעשה המלך כדבר ממוכן וישלח ספרים אל כל מדינות המלך אל מדינה ומדינה ככתבה ואל עם ועם כלשונו להיות כל יסורג בביתו ומדבר כלשון עמו אחר הדברים האלה כשוך חמת המלך אחשוורוש זכר את ושתי ואת אשר עשת ואת אשר נגזר עליה ויאמרו נערי המלך משאר איתו יבקשו למלך נערות ביטולות טובות מרהה ויפקד המלך פקידים בכל מדינות מלכותו ויקבצו את כל נערה ביטולה טובת מרהה אל שושן הבירה לבית הנשים אל יד הגה סיריס המלך שומר הנשים ונתון תאמרו כהן והנערה אשר תתאב בעין המלך תמלוך תחת ושתי ויתאב הדבר בעיני המלך ויעסקן איש יהודי היה בשושן הבירה ושמו מרדכי בן יהיר בן שמעי בן קיש איש ימיני אשר עוגלה מירושלים עם הגולה אשר עוגלתה עם יחוני המלך יהודה אשר עגלה נבוכדנצר מלך בבל ויהי עומד את הדסה היא אסתר בת דודו כי הן לה אב ואם והנערה יפת תואר ותואר מראה ומות אביה ואימה לקחה מרדכי לא לבד ויהי ואיש שמע דבר המלך ודתו וביקבץ נערות רבות אל שושן הבירה אל ידי גיא ותלקח אסתר לבית המלך אל ידי גיא שומר הנשים ותתב הנערה בעיניו ותשחץ לפניו ויבהל את המרוקה ותמנותיה לתת לה ואת שבע נערות הריבויות לתת לה מבית המלך וישניה ואת נערותיה לטוב בית הנשים לא יגיד אסתר את עמה ואת מולדתה כי אם מרדכי ציוו עליה אשר לא תגיד ובכל יום ויום מרדכי מתהלך לפני חסר בית הנשים לדעת את שלום אסתר ומה יעשה מה ובגיעתו נערה ונערה לבוא אל המלך אחשוורוש מקץ היות לה כדעת הנשים 12 חודש כי כן ימלאו ימי מלוכיהן 6 חודשים בשמן המור ושישה חודשים בבשמים ובתמרוקי אנשים ובזה הנערה באה אל המלך רעת כל אשר תאמר יינתן לה לבוא עמה מבית הנשים עד בית המלך בערב איבה ובבוקר
אישבה אל בית הנשים שני, אל יד שעש גז. סריס המלך שומר הפילגשים, לא תבוא עוד אל המלך, אם כי אם חפץ בה המלך. ונקראה בשם, ובגיע תור אסתר בת אבי חייל, דוד מרדכי, אשר לקח לו לבד, לבוא אל המלך, לא ביקשה דבר, כי אם את אשר יאמר, אגא אסתריס המלך שומר הנשים, ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה. ותלקח אסתר אל המלך אחשוורוש אל בית מלכותו בחודש העשירי וחודש טבת בשנת שבע למלכותו. ויהב המלך דסתר מכל הנשים, ותישא חן וחסד לפניו מכל הביטולות, וישם כתם מלכות בראשה, וימליכיה תחת ושתי. ויעש המלך משתה גדול לכל שרה ועבדו את משתה אסתר, והנחה למדינות עשה, ויתן מסת כיד המלך, וביקבס ביטולות שנית, ומרדכי יושב בשער המלך. אין אסתר מגדת מולתה ואת עמה, כאשר ציווה עליה מרדכי, ואת מאמר מרדכי אסתר עושה, כאשר הייתה בהומנה איתו. בימים ההם, ומרדכי יושב בשער המלך, קצב מקטן ותרש, שני סריסי המלך משומרי הסף, ויבקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש. ויוודע דבר למרדכי, ויגיד לאסתר המלכה, ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי, ויבוקש הדבר וימצא, ויתלו שניהם על עץ, ויכתב בספר דברי הימים לפני המלך. אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן בן המדת הגגי, וינשאהו וישם את כיסו מעל כל השרים אשר איתו, וכל עבדי המלך אשר בשער המלך קורעים ומשתחווים לאמן, כי כן צוה לו המלך, ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. ויאמרו עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי, מדוע אתה עובר את מצוות המלך? ויהי כאומרם אליו יום ויום, ולא שמע עליהם. ויגידו לאמן, לראות היעמדו דברי מרדכי, כי הגיד להם אשר הוא יהודי. וירא אמן, כי אין מרדכי קורע ומשתחווה לו, וימלא המן חמה. ויבז בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו, כי גידו לו את עם מרדכי. ויבקש המן להשמיד את כל היהודים אשר בכל מלכות אחשוורוש עם מרדכי. בחודש הראשון וחודש ניסן בשנת 12 למלך אחשוורוש הפיל פור ורק גורל לפני המן מיום ליום ומחודש לחודש שנים עשר וחודש אדר. ויום אמר למלך אחשוורוש, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין עמים בכל מדינות מלכותיך, ודתיהם שונות מכל עם, ודתי המלך אינם עושים, ולמלך אין שווה להניחם. אם על המלך טוב יכתב להבדם, ועשרת אלפים כיכר כסף אשכול על ידי עושה המלך להביא אל גנזי המלך.
ויסר המלך את הברטו מעל ידו, ויתנה להמן בן המדת הגגי, צורר היהודים. ויאמר המלך להמן, הכסף נתון לך והעם לעשות בו כטוב בעיניך, ויקראו סופרי המלך בחודש הראשון בשלושה עשר יום בו, ויכתב ככל אשר ציווה המן אל החשדר פני המלך ואל הפחות אשר על מדינה ומדינה ואל שרי עם ועם מדינה ומדינה ככתבה ועם ועם כשונו בשם המלך אחשוורוש נכתב ונחתם בטבעת המלך ונשלוח ספרים ביד הרצים לכל מדינות המלך להשמיד להרוג ולבד את כל היהודים מן נער ועד זקן תבו נשים יום אחד בשלושה עשר לחודש שרם עשר וחודש אדר ושללם לבוס פת שגנה כתב להינתן דת בכל מדינה ומדינה גלוי לכל עמים להיות עתידים ליום הזה הרצים יצאו דחופים את בר המלך והדת ניתנה בשושן הבירה והמלך והמן ישבו לשתות ועיר שושן נבוכה ומרדכי ידע את כל אשר נעשה ויקרא מרדכי את בגדיו וילבש שק ואפר ויצא בתוך העיר ויזעק זעקה גדולה ומרה ויבוא עד לפני שער המלך כי הן לבוא לשער המלך בשק ובכל מדינה ומדינה מקום אשר דבר מלך ודתו מגיע אבל גדול ליהודים וצום ובכי ומשפט שק ואפר יוצא לרבים ותבונה נערות אסתר וסריסיה ויגידו לה ותתחלחל המלכה מאוד ותשלח בגדים להלביש את מרדכי ולהשיג שקו מעליו ולא קיבל ותקרא אסתר לתך מסריסי המלך אשר עמית לפניה ותצווהו על מרדכי לדעת מה זה ועל מה זה ויצא אתך אל מרדכי אל רחוב העיר אשר לפני שער המלך ויגד לו מרדכי את כל אשר קראו ואת פרשת הכסף אשר אמר אמן לשקול על גנזי המלך ביהודים להבדם ואת פת שגן כתב הדת אשר ניתן בישושן להשמיד אמנת אלו להראות אסתר ולהגיד לה ולצוות עליה לבוא אל המלך להתחנן לו ולבקש מלפניו על עמה ויבוא אותך ויגיד לאסתר את דברי מרדכי ותאמר אסתר לאתך ותצווהו אל מרדכי כל עבדי המלך והעם מדינות המלך יודעים אשר כל איש ואישה אשר יבוא אל המלך אל החצר הפנימית אשר לא יקרא אחד דתו להמית לבד מאשר יושיט לו המלך את שרבית הזהב וחיה ואני לא נקראתי לבוא למלך זה שלושים יום ויגידו למרדכי את דברי אסתר ויאמר מרדכי להשיב אל אסתר אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים כי מחרישת החרישי בעת הזאת רווח והצלה
יעמוד ליהודים ממקום אחר, ואת ובית אביך תאבדו, ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות. ותאמר אסתר להשיב אל מרדכי, לך כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן, וצומו עליי, ואל תאכלו ואל תשתו שלושת ימים לילה ויום, גם אני ונערותי אצום כן. ובכן אבוא אל המלך אשר לא חדת וכאשר הבאתי הבאתי, ויעבור מרדכי ויעש ככל אשר ציוויתה עליו אסתר. ויהי ביום השלישי ותלבש אסתר מלכות ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית נוכח בית המלך, והמלך יושב על כיסא מלכותו בבית המלכות נוכח פתח הבית. וכראות המלך את אסתר המלכה עומד בחצר, נשא חן בעיניו, ויושט המלך לאסתר את שרביט הזהב אשר בידו, ותקרב אסתר ותיגע בראש השרביט. ויאמר לה המלך, מלך אסתר המלכה, ומה בקשתך? עד חצי המלכות וינתן לך. ותאמר אסתר, אם על המלך טוב, יבוא המלך והמן היום אל המשתה אשר עשיתי לו. ויאמר המלך, מהרו את המן לעשות דבר אסתר, ויבוא המלך והמן אל המשתה אשר עשית אסתר. ויאמר המלך לאסתר, במשתה היין מה שאלתך וינתן לך, ומבקשתך עד חצי המלכות ותעש. ותען אסתר ותאמר, שאלתי ובקשתי אם מצאתי חן בעיני המלך, ואם על המלך טוב לתת את שאלתי ולעשות את בקשתי, יבוא המלך והמן אל המשתה אשר עשה להם, ומחר אעשה כדבר המלך. ויצא המן ביומו שמח וטוב לב, וכראות המן את מרדכי בשער המלך, ולא קם ולא זע ממנו, וימלא המן על מרדכי חמה. ויתאפק המן ויבוא אל ביתו וישלח, ויביא את אוהביו ויזהר את אשתו, ויספר להם המן את כבוד עושרו וירוב בניו, ואת כל אשר גידלו המלך, ואת אשר נישאו על השרים ועבדי המלך. ויאמר המן, אף לא הביאה אסתר המלכה עם המלך אל המשתה אשר עשתה, כי היא מותי, וגם למחר אני קראו לה עם המלך. וכל זה איננו שווה לי בכל עת אשר אני רואה את מרדכי היהודי יושב בשער המלך. ותאמר לו, זר דשתו וכל אוהביו יעשו עץ קבוח משממה, ובבוקר אמור למלך ויתלו את מרדכי עליו, ובוא עם המלך אל המשתה שמח. ויתאב הדבר לפני המן ויעשה עץ. בלילה ההוא נדידה שנת המלך, ויאמר לאבי ספר הזיכרונות דברי הימים, והיו נקראים לפני המלך. וימצא חטוב אשר יגיד מרדכי על בקטן ותרש שנשא ריסי המלך משומרי הסף אשר ביקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש. ויום המלך, מה נעשה
יקר וגדולה למרדכי על זה, ויאמרו נער המלך נשאר איתו, לא נעשה עמו דבר. ויום המלך מי בחצר, והמן בא לחצר את המלך החיצונה, למור למלך לתלות את מרדכי על העץ אשר הכין לו. ויאמרו נער המלך אליו, הנה המן עומד בחצר. ויום המלך יבוא, ויבוא המן, ויום המלך מה לעשות בהיש אשר המלך חפץ מקרו. ויום המן בליבו, למי יחפוץ המלך לעשות יקר יותר ממני. ויום המן אל המלך, איש אשר המלך חפץ בקרו, יביאו לבוש מלכות אשר לבש בו המלך, וסוס אשר רכב עליו המלך, ואשר ניתן כתר מלכות בראשו, ונתון הלבוש והסוס על יד איש משרי המלך הפרטימים, והלבישו את האיש אשר המלך חפץ בקרו, וירכבו על סוס ברחוב העיר, וקראו לפנו, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ בקרו. ויאמר המלך להמן, מהר קח את הלבוש ואת הסוס כאשר דיברת, ועשה חן למרדכי יהודי היושב בשער המלך, אל תפל דבר מכל אשר דיברת. ויקח המן את הלבוש ואת הסוס, וילבש את מרדכי, וירכיבהו ברחוב העיר, ויקרא לפניו, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ בקרו. וישב מרדכי לשער המלך, והמן התחבל ביתו אבל וחפוי ראש. ויספר המן לזר תשתו לכל אוהבו את כל אשר קראו, ויאמרו לא חכמו וזר תשתו עם מזרע יהודים מרדכי אשר החילות הלימפו לפניו לא תוכל לו, כי נפול טיפול לפניו. עודם מדברים עמו, וסריסי המלך הגיעו, ויביאו לבית המן אל המשתה אשר עשית אסתר. ויבוא המלך והמן לשתות עם אסתר המלכה, ויאמר המלך לאסתר, גם ביום השני במשתה היית מה שאלתך אסתר המלכה, ותינתן לך ומבקשתך עד חצי המלכות ותעש. ותעם אסתר המלכה ותאמר, אם עשת חן בעיניך המלך ואם על המלך טוב, תינתן לי נפשי בשאלתי ועמי בבקשתי, כי נמכרנו אני ועמי להשמיד להרוג ולבדוין לעבדים ולשפעות, נמכרנו החירשתי, כי הן הצער שווה בנזק המלך. ויום המלך אחשוורוש, ויום לאסתר המלכה, מיהו זה וזה הוא אשר מלאו ליבו לעשות כן. ותאמר אסתר, איש צר אויב המן הרע הזה, והמן נבעת מלפני המלך והמלכה. והמלך קם בחמתו ממשתה היין לגינת הביתן, והמן עמד לבקש על נפשו מאסתר המלכה, כי רק החלת אליו הרעה לאת המלך. והמלך שב מגינת הביתן אל בית משתה היין, והמן נופל על המיטה אשר אסתר עליה. ויום המלך הרם לכבוש את המלכה, עמי בבית הדבר יצא מפי המלך ופני המן חפו. ויאמר חרבונה אחד מן הסריסים לפני המלך, גם הנה עץ אשר עשה המן למרדכי אשר דיבר טוב על המלך,
עומד בבית המן, גבוה 50 אמנה, ויום המלך, תילו עליו, ויתלו את המן על עשר שיחיל למרדכי, והמת המלך שכחה. ביום ההוא נתן המלך אחשוורוש לאסתר המלכה, את בית המן סוגר יהודים, ומרדכי בא לפני המלך, כי הגידה אסתר מעולה. ויסר המלך את טבעתו, אשר יעביר מהמן, ויתנה למרדכי, ותשם אסתר את מרדכי על בית המן, ותוסף אסתר, ותדבר לפני המלך, ותיפול לפני רגליו, ותבק ותתחנן לו, להעביר את רעת המן האגגי, ואת מחשבתו, אשר חשב על היהודים. ויושב המלך לאסתר את שרביט הזהב, ותקום אסתר, ותעמוד לפני המלך, ותום, אם על המלך טוב, ואם מצאתי חן לפניו, וכאשר הדבר לפני המלך, וטובני בעיניו, ייכתב להשיב את הספרים, מחשבת המן בן עמידת ההגרי, אשר כתב לבית את היהודים אשר בכל מדינות המלך, כי איכה אוכל וראיתי ברעה אשר ימצא את עמי, ואיכה אוכל וראיתי באובדן מולדתי. ויום המלך אחשוורוש לאסתר המלכה ולמרדכי יהודי, הנה בית המן נתתי לאסתר, ואותו תלו על העץ על אשר שלח ידו ביהודים, ואתם כתבו על היהודים כתוב בעיניכם בשם המלך, וחתמו בטבעת המלך כי כתב אשר נכתב בשם המלך, ונחתום בטבעת המלך אין להשיב. ויקראו סופרי המלך בעת ההיא בחודש השלישי, וחודש סיוון בשלושה ועשרים בו, ויכתב ככל אשר ציווה מרדכי אל היהודים, ולחש דרפינים והפחות, ושרי המדינות אשר מהודו ועד כוש, שבע ועשרים ומאה מדינה, מדינה ומדינה ככתבה, ועם ועם כשונו, וליהודים ככתבם, וכן שונם, ויכתוב בשם המלך אחשוורוש, ויחתום את טבעת המלך, וישלח ספרים ביד, ארצים בסוסים, ורוכבי הרכש החשטרנים, בני הרמחים, אשר נתן המלך ליהודים, אשר בכל עיר ועיר להיכהל, ולעמוד על נפשם, להשמיד, ולהרוג ולבט, את כל חיל עם ומדינה, הצרים אותם טף ונשים ושללם לבוס. ביום אחד בכל מדינות המלך אחשוורוש, בשלושה עשר לחודש שלם עשר וחודש אדר, בת שכן הכתב להינתן דעת בכל מדינה ומדינה, גלוי לכל עמים, ולהיות היהודים עתידים ליום הזה להינקם מאויביהם ארצים, וכבי הרכש החשטרנים יצאו מבועלים ודחופים דבר המלך, והדת ניתנה בשושן הבירה, ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות תכת וחו, ועטר זהב גדולה, ותכריך בוס ועיר שושן צהלה ושמחה, ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ויקר. ובכל מדינה ומדינה, בכל עיר ועיר, מקום אשר דבר המלך ודעתו מגיע, שמחה וששון ליהודים, משתה ויום טוב, ורבים מעמי הארץ מתייהדים, כי נפל פחד היהודים עליהם, ובשניהם עשר חודש וחודש אדר, בשושה עשר יום בו,
אשר הגיע דבר המלך ודתו להעשות ביום אשר סיברו אויבי היהודים לשלוט בהם ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים אמה בסונחיהם נקלו היהודים בעריהם בכל מידות המלך אחשוורוש לשלוח יד מבקשי רעתם ואיש לא עמד לפניהם כי נפל פחדם על כל העמים וכל שרי המדינות ויחש דר פנים ויפחות ועושה המלך אשר למלך מנסים את היהודים כי נפל פחד מרדכי עליהם כי גדול מרדכי בבית המלך ושומעו הולך בכל המדינות כי האיש מרדכי הולך וגדול ויקו היהודים בכל אויביהם מכת חרב והרג ואבדן ויעשו בשונאיהם כרצונם ובשושן הבירה הרגו היהודים ויבט 500 איש ואת פרשנדת ואת אלפון ואת אספת ואת פורת ואת הדליה ואת הרידת ואת פרמשת ואת הריסאי ואת הרידה ואת ויזת עשרת בני אמן בן עמדת צורר היהודים הרגו ובביזה לא שלחו את ידם ביום ההוא במספר ההרוגים בשושן הבירה לפני המלך ויום המלך לאסתר המלכה בשושן הבירה הרגו היהודים והבית 500 איש ואת עשית בני אמן בשאר מדינות המלך מעשו מה שאלתך וינתן לך ומבקשתך עוד ותעש ותאמר אסתר אם על המלך טוב יינתן גם מחר ליהודים אשר בשושן לעשות כדת היום ואת עשית בני אמן יתלו על העץ ויום המלך לעשות כן ותינתן דת בשושן ואת עשית בני אמן תלו ויקלו היהודים אשר בשושן גם ביום 14 לחודש אדר ויגו בשושן 300 איש ובביזה לא שלחו את ידם ושאר היהודים אשר במדינות המלך נקלו ויעמוד על נפשם ונוח מאויבם וירוג בשונאיהם 75 אלף ובביזה לא שלחו את ידם ביום 13 לחודש אדר ונוח ב-14 בו ויעשו אותו יום משתה ושמחה והיהודים אשר בשושן נקלו ב-13 בו וב-14 בו ונוח ב-15 בו ויעשו אותו יום משתה ושמחה על כן היהודים הפרזים היושבים בערי הפרזות עושים את יום 14 לחודש אדר שמחה ומשתה ויום טוב ומשלוח מנות איש לרעהו ויכתוב מרדכי את הדברים האלה וישלח ספרים אל כל היהודים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש הקרובים והרחוקים לקיים עליהם להיות עושים את יום 14 לחודש אדר ואת יום 15 בו בכל שנה ושנה קיימים אשר נחו בהם יהודים מאויביהם והחודש אשר נפח להם מיגון ושמחה ומהבל ליום טוב לעשות אותם ימי משתה ושמחה ומשלוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים ויקבל היהודים את אשר החלו לעשות ואת אשר כתב מרדכי עליהם כי אמן בן המידת הגגי צורר כל היהודים חשב על היהודים להבדם ופלפאו הגורן להומם ולהבדם ובבוה לפני המלך אמר עם הספר ישוב מה חשבתו הרע אשר חשב על היהודים על ראשו ותלו אותו ואת בניו
על העץ, על כן קרבו לימים האלה פורים, על שם הפור, על כן, על כל דברי האיגרת הזאת, ומה ראו על ככה, ומה הגיע עליהם, קימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרעם ועל כל הנלווים עליהם ולא יעבור, להיות עושים את שני הימים האלה ככתבם וכזמנם בכל שנה ושנה, וימים האלה נזכרים ונעשים בכל דור ודור, משפחה ומשפחה, מדינה ומדינה, ועיר ועיר, וימי הפורים האלה לא יעבו מתוך היהודים, וזכרם לא יסוף מזרעם. ותכתוב אסתר המלכה בת אביחי ומרדכי היהודי את כל תוקף לקיים את איגרת הפורים הזאת השנית, וישלח ספרים אל כל היהודים שבע ועשרים ומאה מדינה, מלכות אחשוורוש, דברי שלום ואמת, לקיים את ימי הפורים האלה בזמניהם, כאשר קיים עליהם מרדכי היהודי ואסתר המלכה, וכאשר קיימו על נפשם ועל זרעם דברי הצומות וזעקתם, ומאמר אסתר קיים דברי הפורים האלה, ונכתב בספר וישם המלך אחשוורוש מס על הארץ ויהיה הים, כל מעשה תוקפו וגבורתו ופרשת גידולת מרדכי אשר גידלו המלך, הלו הם כיתובים על ספר דברי הימים למלכי מדי ופרס. כי מרדכי יהודי משנה למלך אחשוורוש וגדול ליהודים ורצוי לרוב אחיו, דורש טוב לעמו ודובר שלום לכל זרעו. נו, חזק וברוך. כל הכבוד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הרב, את ריבנו ואדם את דיננו, והנוקם את נקמתנו, והמשלם גימול לכל אוהבי נפשנו, והנפרע לנו מצרינו. ברוך אתה אדוני הנפרע לעמו ישראל מכל צריהם, האל המושיע. ברוך אדוני ברוך אלוהי ישראל, ברוך רמן, אלוהי, ברוך מות רבה. כל שמי קור, יש. ברוכים כל ישראל, ברוכים כל ישראל.